זית רענן זה שם של אחד מהשירים. יש מקום פה מתחת ליודפת עצי זית, ואני מאוד אוהבת לטייל שם. אני מאוד אוהבת העצים שם, הם נראים לי מאוד חכמים. ללוות את אמי היקרה לפני כמה שנים לימים האחרונים שלה בחיים, והגעתי לארצות הברית והיא הייתה בקומה, והבאתי איתי שני דברים. הבאתי את הגיטרה וספר תהילים, ושרתי ושרתי ושרתי, ובזמן הזה גם קראתי. פעם ראשונה היה לי קשר מאוד מאוד עמוק עם אמא, ומאז החלטתי להתחיל להלחין קטעים של תהילים, כמה דברים שממש ממש דיברו עליי חזק. אנוש כחצי ימיו, כציץ השדה כן יצי, זה הללויה. סיום זה הללויה. נלד שירים חדשים. שיר חדש. יברכך אדוני. הכל יושב ביחד נורא יפה. יש את הקו באמת שמחבר את הכל ביחד. למרות כל הטעמים המיוחדים. כל שיר הוא העולם, המילים מביאים איזושהי תמונה, ומתוך התמונה הזה, גם המוזיקלית וגם התמונה של המילים, בחרנו כלים שיכולים גם ללוות את אותו אווירה. אז יש המון המון כלים והמון נגנים, וכל אחד מביא את הטעם המאוד מיוחד שלו. כמעט, הייתי אומר, כמו לידה כזו. כל שיר היה צריך להכתיב את עצמו, לאן הוא הולך ומה הוא רוצה להיות שיהיה גדול. חווייתי וניסיוני והכל ביחד, ממש. וגם מוקף בכך הרבה אנשים ומוזיקאים ומוזיקה וצלילים, ועם דיין כיף לעבוד גם. אז זה ממש חוויה. מצאתי אותה מאוחר מדי. הייתי שמה אותה על המון המון קטעים, אבל כאילו כמעט סיימתי, כמעט עשיתי את הקולות לבד, לא מצאתי את הבן אדם הנכון. הבדל מאוד גדול בין משהו שקורה מיד ומשהו שמתפתח. יש דברים שקורים מיד
לפעמים יש איזו מנגנה שפשוט באה מיד, בבת אחת, והנה, זהו, הגיע. ואז יש דברים שצריכים הרבה זמן לעבוד עליהם, כמו הפרויקט הזה, שלאט, לאט, לאט בנינו במשך שנה שלמה, בצד, צד, צד, והרבה הרבה מחשבה והקשבה בין רגע לרגע. כשאני שרה, אני בעצם מתפללת. זו תפילה שאני מנסה להביא אותו ממקום הכי גבוה, דרכי. זה לא שאני מלחינה, זה בא עליי בתור מתנה. אני יכולה להעביר את זה הלאה בתור מתנה. השיר עם הבן שלי זה מתנה מאוד מאוד מיוחדת, ממש לא מובן מאליו שהבן שלי ירצה ללוות אותי בחומר הזה. שהוא שר והוא מקליט, אני רואה את עצמי בו. התפילה שלו דומה לתפילה שלי, משהו מאוד מאוד קרוב. אני מביאה את השירים שלי למפגשים של שירה יחד עם ערבים ויהודים ביחד, כדי לפתוח לבבות. הרי זה תפילות, זה תפילות ושרים אותם לאט לאט עוד ועוד, גם בעברית, גם בערבית. תרגמנו חלק מהם בערבית. זה מדבר. הרבה יותר חזק ממילים. قلبك نقيها اخلق فيها يا الله روحا مستقيما جدد في احشائي نسيت بياها شلي صفر I would love these songs to go out into the world and to open the hearts and to touch the hearts of as many people as possible and all those who can use this music to pray, to help them in their life,
if it be by singing them or by listening. And Psalms is a universal prayer, very human. All of humanity can benefit by it and be touched by it.